חבר'ה, חדש, עדכון, תרים היום, תראו מה זה עם שהוא לא פרייר. תראו מה זה, חבר'ה, תקשיבו, יש פה סחורה, אתם פשוט מוזמנים לבוא ולקחת, זה לא נגמר חבר'ה, זה לא נגמר. תראו כמה סחורה יש פה על הרצפה. תראו מה זה הדבר הזה, תראו. אני לא מדבר פה על גלגלים מפונצ'רים ועל דברים כאלה. תראו מה זה, זה נהג שחשב שהוא יצליח להביא אורז לעזה. אז מי אמר שלא יורד שלג בדרום הר חברון? תראו מה זה, חבר'ה, תראו מה זה, וזה לא נגמר. אני עובר איתכם למשאית הבאה. הכל פה הפוך על הרצפה. אנחנו במחסום תרקומיה. תראו, חבר'ה פה לא מפחדים, בחורות, בחורים, איזה יופי. עושים את המשאיות של החמאס, בחורה, איזה יופי, תראו.